טוב. דניאל, פרק ט'. אני רוצה מים תוצרת הבית. כן, כן. טוב, אמן. נקרא קודם את הפסוק הראשון ואז ניתן קצת רקע. בשנת אחת לדריווש בן אחשוורוש מזרע מדי אשר הומלך על מלכות כסדים. קודם כל קצת נסביר. זה לא אחשוורוש שאנחנו מכירים. זה לא, היה אחשוורוש ממדי ואחשוורוש. לא, זה לא אותו מלך. אחשוורוש שאנחנו מכירים הוא מלך פרס. זה היה, הוא פרסי בכלל. והאחשוורוש הזה הוא מדי. מדי ופרס התחברו בתקופה של דריווש וקורש. דריווש וקורש הצעיר, הם התחברו, דריווש היה בן 62, נתן לו את הבת לאישה, וככה הקימו מעצמה פרס ומדי. ועכשיו אנחנו מדברים על הדריווש הזה, לפני כן הוא בן של אחשוורוש, כשהם עוד לא היו אימפריה. היא הייתה ממלכה קטנה, אבל לא הייתה אימפריה, עדיין לא כבשו את בבל. אבל כשכבשו את בבל, הפכו לאימפריה גדולה, למעצמה גדולה. אז עכשיו, הנה הוא כותב שזה מזרע מדי. טוב, והוא שכבש את בבל, הוא הכניע את בבל, אתם זוכרים מתי הוא הכניע את בבל? בלשצר. בבלשצר, במשתה, אתה אולי לא כל כך, שעשה משתה ויד מנה ויד כותבת, ובסוף המשתה הרגו אותו. הוציא את כל את כלי המקדש וכן את כלי הכסף וכן. טוב, אז עכשיו אנחנו ממשיכים. שב, משה. תפתח פרק ט'. עמוד ק"י. אז עכשיו, ק"י. בשנת אחת למולכו, אני דניאל בינותי בספרים מספר השנים אשר היה דבר אדוני אל ירמיה הנביא למלאות לחורבות ירושלים 70 שנה. עכשיו אני אתן לכם רקע מה זה הסיפור. זה כבר בעברית עכשיו. כן, עכשיו זה בעברית. מעכשיו? כן, עד הסוף זה בעברית. מה הרקע? אם אתם זוכרים, עם ישראל יצא לגלות, והוא יצא לגלות שהיה אמור לצאת 70 שנה. גם על פי נבואה של ירמיהו, גם ירמיהו בנבואות שלו הוא אמר שככלות 70 שנה אתם תשובו לארץ. איפה אנחנו עוד יודעים שהגלות הם יצאו ל-70 שנה? בפרשת בחוקותיי. בפרשת בחוקותיי כתוב שאם תהיו בסדר הכל יהיה בסדר, אם לא תהיו בסדר אתם תצאו מהארץ והארץ תרצה את שבתותיה כמספר השמיטות שלא קיימתם. כמה שנים הם לא קיימו שמיטות? 70 שנה. 490 שנה, מתוך זה 70 שנה לא קיימו שמיטות, ולכן הם יצאו לגלות, אמורים לצאת היו לגלות של 70 שנה. כלומר, זה היה עוד בספר בחוקותיי, בויקרא, נכון? בויקרא. סוף, הפרשה האחרונה של ויקרא. כן, זאת אומרת, זו הייתה נבואה אז. תארו לכם מה זה, אלפי שנים לפני, הייתה נבואה, רמז. אם הם היו בסדר, זה לא היה קורה. לא היו בסדר, יצאו לגלות. ועכשיו, ראינו את זה גם בספר ירמיהו. טוב, אז אלה הם הרמזים שהיו לגבי הגלות הזו של 70 שנה. ואז דניאל עיין בספרים, לפי החשבון שלו, הייתה צריכה להיות גאולה. לפי החשבון שלו, 70 שנה עברו, הוא מסתכל בספרים, והוא אומר, רגע, אנחנו כבר עברו 70 שנה. מה קורה? למה אנחנו לא חוזרים לארץ ישראל? לפי החשבון שלי, הוא אומר, היינו צריכים כבר להיגאל. עכשיו, מי עוד טעה? כותבים, חכמים כותבים, מי עוד טעה? גם דריווש טעה. כשהוא הוציא את כלי הזהב והכסף, הוא חשב שהנה הקדוש ברוך הוא כבר לא סולח לעם ישראל ולא יחזיר אותם לארצם. ולכן הוא הוציא את הכסף, גם הוא טעה.
ודניאל טעה בקטן, הוא לא טעה בגדול, כי מה זה, מאיפה 70 שנה סופרים? מאיפה סופרים 70 שנה? זה אף אחד לא יודע, כן. מהחורבן? האם מחורבן בית המקדש, משרפת בית המקדש? האם מגלות יהויכין? האם מהשתלטות בבל על יהויקים? או האם מחורבן שארית הפליטה, שזה היה גדליה בן אחיקם? וכנראה שזה היה 70 שנה. מאז שהרגו את גדליה בן אחיקם, הרי צדקיהו היה המלך האחרון, שחורבן הבית היה בתקופה של צדקיהו המלך. אחרי צדקיהו, אחרי שהחריבו את בית המקדש ושרפו את בית המקדש, בבל מינתה את גדליהו בן אחיקם, לא מזרע דוד, מינתה אותו להיות אחראי על החקלאים, על כל מה ששם, כדי שימשיך לקבל בהם, אבל, ושם לו כמובן נציבים על הראש. באו אנשים מזרע דוד, אמרו, מה פתאום, הוא יהיה עוד מלך אצלנו פה? הרגו אותו. קנאים. הרגו אותו, וזה היה סוף שארית הפליטה של עם ישראל. לבבל, אה? טוב. עכשיו. כדאי אולי לשמוע רק את המילים של הפסוק אומר. כן. והייתה ארציכם שממה, ועריכם יהיו חורבן. נכון. ואתכם אזרה בגויים. אזרה בדיוק. זה הגלות. בדיוק מה שקרה. מתי? כל ימי הושמה. כן. כמה כתוב פה. נכון. אז תרצה הארץ את שבתותיה. כל ימי הושמה, ואתם בארץ אויביכם. נכון. זאת אומרת, השבתות האלה שלא עשיתם, עכשיו הארץ תנוח, ותהיה כמו שבשמיטה בשבת, בכל זמן שאתם... וזה יתקיים. וזה יתקיים. כן, וזה יוצא 70 שנה. 70 שנה. 7 כפול 7. כן, זה חשבון. 490. 490. תכף אנחנו נגיע למספר הזה, 490, שהוא מסובך מאוד בהמשך. כן, נכון. טוב, ואז, כשהוא ראה ככה, הוא רואה שטרם הגיעה הגאולה, הוא התחיל לדאוג, ואז אנחנו מגיעים לפסוק ג' ואתנה את פניי אל אדוני האלוהים לבקש תפילה ותחנונים בצום ושק ואפר. הוא התחיל לעשות תפילות ותחנונים ותענית ושק, שזה מאוד לא נעים, זה סימנים של אבל ולסגף את עצמו ולענות את עצמו. שלמה. אתה באת מחל בסקליטה? טוב, ואז פסוק ד' והתפללה לאדוני אלוהי והתוודה ואומרה. עכשיו הוא מתפלל, מתוודה, מבקש סליחה, תחנונים. ומה הוא אומר? אתם תראו, אנחנו נעבור. זה את כל התחנון. בדיוק. אנחנו נעבור על התפילה הזאת והתחנונים ביעף, כי זה שפה מובנת. אם יהיה משהו לתקן, אנחנו נעשה את זה. אם כן, אנא אדוני, האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו. בסדר? אתה רואה את זה? כן, כן, הנה פה. חטאנו ועבינו והרשענו ומרדנו וסור ממצוותיך וממשפטיך. מצוותיך ומשפטיך, מצוות בין אדם למקום, משפטים בין אדם לחברו, דיני ממונות, כבד את אשתך, אל תזלזל בחברך, אל תגנוב, אל תחמוד, אל תעשוק, אל תעלה מחירים סתם ותרוויח סתם. מה שקורה היום, כולם עושקים. המחירים הולכים ועולים סתם בלי סיבה. כלומר, מצוות ומשפטים. ולא שמענו אל עבדיך הנביאים אשר דיברו בשמך אל מלכנו, שרנו ואבותינו ואל כל העם הארץ. אתה הרי שלחת לנו נביאים, את ישעיהו, את ירמיהו, כל מיני נביאים שלחת, ואנחנו לא הקשבנו להם. משה רבנו. משה היה... זאת הדיברות. כן, אבל פה מדברים מאז שנכנסו לארץ, שהתחילו ללכת בדרכים לא טובות. אם כן, שלחנו אלה נביאים, אתם לא הקשבתם. לך אדוני הצדקה, ולנו בושת הפנים כיום הזה, לאיש יהודה, וליושבי ירושלים, ולכל ישראל הקרובים והרחוקים,
בכל הארצות אשר הידחתם שם, במעלם אשר מעלו בה. הנה מה שאתה אמרת, הידחת אותם לכל הארצות, והוא מדבר בו גם על ישראל. גלות. הוא לא מדבר רק על גלות יהודה וירושלים, הוא מדבר גם על גלות ישראל שהייתה 500 שנה קודם, או כמה מאות שנה קודם, והם גלו גם כן לכל העולם. אז גם אותם הוא מזכיר פה, הוא לא שוכח, גם את גלות ישראל. טוב, אם כן הוא אומר לו, ולא שמענו, פסוק י', ולא שמענו בקול אדוני אלוהינו, ללכת בתורותיו, אשר נתן לפנינו ביד עבדיו הנביאים. מחזק את זה. וכל ישראל עברו את תורתך, וסור לבלתי שמוע בקולך, ותיתן עלינו העלה והשבועה, אשר כתובה בתורת משה עבד האלוהים, כי חטאנו לו. מה זה העלה והשבועה? זה מה שהרב קרא. בדיוק פרשת חוקותיי, זה הייתה העלה והשבועה שאמרו, שמוזכרת בתורת משה, אם אתם לא תלכו בדרכיי, אני אגלה אתכם, והארץ תהיה שממה. זה בדיוק. אבל זה קורה שלכל אורך ההיסטוריה, בעצם תמיד עם ישראל מועד, חוטא מה לעשות? תן לי כוס בבקשה. מה לעשות? ככה זה טבעו של אדם, לא? אני אומר שכל אורך הדורות, אין פה תקופה ככה... שקטה? אולי תקופת שלמה המלך, אף על פי שבסוף ימיו גם כן התחיל קצת בלגן. אבל נגיד כמה שנים טובות. שלמה איש תחת גפנו ותאנתו, 50 שנה. ושילמו מיסים והיו ילדים טובים. אבל גם בזמן השופטים היה... לא, בזמן השופטים היה... שופטים לא, היו שנים טובות, שנים לא טובות. היו 40 שנה, ותשקוט הארץ 40 שנה וכן הלאה. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן, אתה צדיק, אתה באמת, אתה צדיק. מה אמרת? צדיק? צדיק, מה? סדיק. יש מישהו שקורא לי סדיק, סעד, אז הוא אומר לי אתה יודע מי סדיק. מדבר ככה, זה אהרון מהעבד. הכל מוחלט, חבר'ה. זה מגוון, זה רק, אתה יודע, מי ששומע אומר זה שיעור של השתתפות. משתתפים, נו. כולם ערניים. טוב. אז עכשיו הוא אומר, ויקם את דבריו אשר דיבר עלינו, ועל שופטינו אשר שפטונו, להביא עלינו רעה גדולה אשר לא נעשתה תחת כל השמיים, כאשר נעשתה בירושלים. לא היה שום מדינה, לא היה לה את החורבן הזה של עם ישראל. אחרי שהוציאו אותם ממצרים, והוליך אותם, ושמח עליהם, תראו מה קרה. כאשר כתוב בתורת משה, את כל הרעה הזאת באה עלינו, ולא חילינו את פני אדוני אלוהינו, לשוב מעווננו ולהשכיל בעמיתך. לא חזרנו לקדוש ברוך הוא, לא חזרנו בתשובה, לא היה לנו שכל כדי לחזור לקדוש ברוך הוא. וישקוד אדוני על הרעה, ויביאיה עלינו, כי צדיק אדוני אלוהינו על כל מעשיו אשר עשה, ולא שמענו בקולו. וישקוד, מה זה וישקוד? מלשון זירוז. מהירות. זירוז. הוא זירז את כשקד, פורח הראשון. יפה מאוד. שקדיה פורחת. שקדיה, לכן זה נקרא שקדיה. היא פורחת ראשונה מכל, שאתם רואים, שקדיה פורחת, מכירים את זה? כן. אתה רואה כל אותה? העצים זה... לפני כל הפירות. עוד חודש. טוב. אז עכשיו הוא אומר ככה, פסוק ט"ו. ואתה אדוני אלוהינו, אשר הוצאת את עמך מארץ מצרים, ביד חזקה, ותעש לך שם כיום הזה, חטאנו רשענו. ככל צדקתך, ישוב נא חרון אפיך, וחמתך מעירך ירושלים הר קודשך, כי בחטאנו ובעוונות אבותינו, ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. תשמע, תרחם עלינו, תחזור, למען ירושלים, עיר קודשך. הוא אומר לו, זה השם שלך, של הקדוש ברוך הוא, ירושלים היא עיר קודש של הקדוש ברוך הוא. אז תשמע, תחזור, ישוב נא אפיך וחמתך, תפסיק לכעוס עלינו, תפסיק לעשות לנו את זה, תסלח לנו, תראה, אנחנו נעשינו חרפה לכל הסביבות שלנו. עם ישראל, הוצאת אותנו ממצרים, ועכשיו אתה... והחרבת לנו את ירושלים, השארת אותנו בגלות. תחזיר אותנו. מה זה התפילה הזאת? התפילה הזו הוא כדי שהוא יחזיר אותם, ויגאל אותם חזרה לארץ ישראל. כי לפי המחשבה של דניאל, הם היו צריכים לחזור. ואז הוא אומר, רגע, למה הקדוש ברוך הוא אתה לא מחזיר אותנו? אז עכשיו,
ואתה שמע אלוהינו את תפילת עבדיך, ואל תחנוניו, והאר פניך על מקדשך השמם למען אדוני. למען מי הוא אומר? למען הקדוש ברוך הוא, תעשה את זה לקדוש ברוך הוא, לשמך. הטה אלוהי אוזניך, ושמע, פקח עיניך, וראה שיממותנו, והעיר אשר נקרא שמך עליה, כי לא על צדקותנו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך רבים. אנחנו לא צדיקים, לא שאני מבקש שתמחל לנו בגלל שאנחנו בסדר, לא, אלא למען השם שלך. לא בזכות אלא בחסד. אנחנו לא בסדר, אני יודע שאנחנו לא בסדר. אנחנו חטאנו, אבינו, פשענו. אבל בכל זאת למען שמך הקדוש ברוך הוא. תרחם עלינו, תחזיר אותנו, תגאל אותנו. שמעה אדוני סלחה, אדוני הקשיבה, ועשה אל תאחר, למענך אלוהי כי שמך נקרא על עירך ועל עמך. אתם זוכרים את כל הפסוקים האלה מהסליחות. לקחו את הכל מפה. תראה, זה תפילות יפות. שפה יפה פה. יום שני וחמישי. כן, שפה מאוד יפה. ועוד אני מדבר, ומתפלל, ומתוודה, חטאתי וחטאת עמי ישראל, ומפיל תחינתי לפני אדוני אלוהי, על הר קודש אלוהי. זאת אומרת, הוא עכשיו מתאר מה קורה עכשיו, מיד. עוד הוא מדבר, עוד הוא מתפלל, עוד הוא מתחנן על החטאים של עם ישראל, עוד לפני על הר קודש, ומה קורה? מה קורה? ועוד אני מדבר בתפילה, והאיש גבריאל, אשר ראיתי בחזון בתחילה, מואף ביאף, נוגע אליי כעת מנחת ערב. אני עוד מדבר, ופתאום מגיע מלאך גבריאל. למה קוראים לו איש? האיש גבריאל? כי יש למלאכים, כבר אמרנו את זה, 10 דרגות רמה שלהם. זה מתחיל מחיות הקודש ונגמר ברמה הנמוכה ביותר איש. אישים. אישים, מלאכים שנקראים אישים, הם המלאכים הכי קרובים לבני אדם. והנה אנחנו רואים שהמלאך גבריאל, הוא נקרא איש, הוא מתקשר עם דניאל. אז אם כן, הגבריאל הזה פגשנו אותו בנבואה הקודמת, בפרק הקודם. גם אז הוא הסביר לו מה הוא ראה, וגם כן, עכשיו נכון, הוא הסביר לו נכון. מה הוא ראה. והאיש גבריאל, אשר ראיתי בחזון בתחילה, מואף ביאף, נוגע אליי כעת מנחת ערב, לפני השקיעה, בזמן השקיעה. הוא נוגע בי, ואף במהירות, כאילו הוא מגיע מאיזשהו מקום. למה אף ביאף זה מתאר איזשהו הבזק כזה, שהוא אף ביאף. גבריאל. ויבן, וידבר עמי, ויאמר, דניאל, אתה יצאתי להשכילך בינה. הוא לימד אותי, הוא מסביר לי, הוא מלמד אותי להבין, משכיל אותי, מלמד אותי להבין את מה שקרה. עכשיו הוא הולך להסביר לו, המלאך, מה זה האירוע שהוא ראה, מה זה בדיוק המספרים האלה שהוא מתבלבל איתם. טוב, מה הוא אומר לו? בתחילת תחנוניך יצא דבר, ואני באתי להגיד, כי חמודות אתה, ובין בדבר, והבן במראה. תשמע, עוד כשאתה כבר התחלת להתפלל ולהתחנן, יצא דבר, זאת אומרת, כבר הייתה הכרעה, החלטה, נגזר על עם ישראל. כבר, מה נגזר? תכף נראה. ואתה, באתי להגיד לך שתבין, תתבונן, ובמראה ואני אסביר לך מה זה. הוא קורא לו חמודות. הוא קורא לדניאל חמודות, נראה לי שאו נתקלנו או שאנחנו נתקל במילה חמודות, זאת אומרת, אתה חמד, אתה אהוב, אתה הולך בדרכי השם, וחמודות, יש סיבה גם לקרוא לו חמודות. הסיבה הנוספת הוא, אם אתם זוכרים שלקחו את 4 הילדים לבבל, הוא
הראשון או היחידי שהתלונן ואמר, אני רוצה לאכול כשר, אני רוצה לאכול זרעונים. וכבר אז הוא קיבל את יכולת הפתרון של הנבואות, של החלומות, בגלל זה. אז הוא ילד חמודות. והוא חמוד. דרך אגב, אני פגשתי מישהו שהוא הבן של יהודה קיל. יהודה קיל הוא שערך את רוב הספרים האלה של דעת מקרא. אז הוא אומר לי דבר כזה לפי הדיונים אצלהם, זאת אומרת הוא לא הולך לפי, הוא אומר לי, 3 הצדיקים הגדולים ביותר, מי הם אתם חושבים? בתנ"ך או בזה? לדעתכם. אתם תגידו אברהם אבינו, יצחק יעקב, דניאל, איוב ונוח. למה נוח? נוח איש צדיק בתמים, אז הוא אומר, מפרשים איש צדיק בתמים בדורותיו. מה זה? אבל הדורות שלו היו 1000 שנה, על מה אתה מדבר? הוא 1000 שנה. אז מה זה המילה בדורותיו? אז אם העידו בעניין של דורותיו, המילה להגיד בדורותיו בלבד, זה לא נכון. כמה הדור של נוח? מה אתה יכול? 1000 שנה. וגם דניאל, וגם איוב, אבל לא ניכנס לזה, זה מעניין שהוא מפרש את זה, הוא מסביר למה. טוב, כי אנחנו... אז דניאל הוא אחד מהשלושה. אחד מהשלושה לפי קיל. לפי דעתו, כן, לא לפי רש"י ולא... אבל יש בזה משהו. בפירושים, כן. יש בזה חשיבה. ואתה מסתכל על איזה נקודה, יכול להיות שהם היו מיוחדים בנקודה הזאת. כן. טוב, אבל זה מעניין. או אתה מסתכל על הכללות של העניין, אז אברהם סגר, אפשר, כל אחד יש לו את המעלה שלו בקיצור. טוב, אז עכשיו, זה לא אומר שאברהם, יצחק ויעקב לא הכי חשובים לנו, אבל הם לא הצדיקים הכי גדולים בעולם. לפי דעתו. לפי דעתו, אבל אני לא יודע אם גם לדעת חז"ל אברהם, יצחק ויעקב. הם אבי האומה, הם לא הצדיקים. אבל לפי חז"ל גם אומרים אברהם, יצחק ויעקב, ולא שאתה אומר... לא, לא אומרים הכי צדיקים. וגם במנחה. מזכירים אותם כל הזמן. לא, יש הבדל. אתה מזכיר כי הם אבות האומה, אין פה להכחיש. אבל הוא דיבר על נקודה אחרת, על צדיקות, במובן אחר, לא בזה שהם אבי האומה, אבי האומה. אולי יכול להיות, הוא מתכוון לומר, שכתוב עליהם מילה צדיק. נוח איש צדיק, כן. איוב איש צדיק, כן. ודניאל, אני לא יודע, כתוב דניאל לא כתוב, חמודות. חמודות. אולי. לא, בגלל זה נזכרתי, חמודות. ננסה להבין, אבל זה לא... חמודות, וגם תשמעו, לעמוד בלחצים האלה, לקחו אותו, והוא כנער אומר, אני תביא לי זרעונים, ועמד על כך והתקדם, ולא משתחווה, איזה חוכמה יש לו, ולא משתחווה. אמיץ לב היה, הוא עבר הרבה. טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעים, רבותיי. היה לו אמונה חזקה. חזקה מאוד. תראו, אנחנו עכשיו מגיעים לקטע מאוד קשה, שיש גם כל מיני כיוונים לגבי המספרים. עכשיו, בסדר? אז עכשיו בואו ננסה לסדר את זה. עכשיו תראו. פסוק כ"ד. שבועים 70 נחתך על עמך ועל עיר קודשך לחלה הפשע ולהתם חטאת ולכפר עוון ולהביא צדק עולמים ולחתום חזון ונביא ולמשוח קודש קודשים. טוב, מה זה אומר קודם כל הדבר הזה? שבועים 70, שבוע, כשאומרים שבוע בתורה, זה 7 שנים של שמיטה. זאת אומרת, תכפיל 7 ב-70. כמה זה שבועים 70? 490. 490. אז הוא אומר ככה, נגזרו על עם ישראל 490 שנה שאחריהם יגיע המשיח. אם אתם תהיו בסדר, יגיע המשיח. מאיפה הוא סופר שבועים 70? מגלות בבל, יש לנו 70 שנה של הגלות, תכף זה גם נכנס בתוך זה, ועוד 420 שנה של בית המקדש השני. 420 ועוד 70 זה 490. אם עם ישראל היה
הולך בדרך הנכונה ומכפר על חטאתו בתקופת בית שני, כי הוא אומר לכפר, לחלה הפשע ולהתם חטאות ולכפר עוון ולהביא צדק עולמי ולחתום חזון ונביא ולמשוח מלך. זאת אומרת, אם אתם תכפרו על כל החטאים שהיו לכם, בתום 420 שנה לא תהיה חורבן, יהיה המשיח. זאת אומרת, לפי הדברים האלה, אם הם היו בסדר, היה מגיע המשיח בסוף בית שני שאנחנו יודעים שהוא נחרב. לא היה נחרב והיה מגיע המשיח. אז זה קודם כל הוא אומר לו. זאת אומרת, יש פה ככה. יש את ה-70 שנה, כמו שאמרתי, של הגלות הראשונה, ועוד 420. יש אפילו שעוד מוסיפים ומחזקים ואומרים, בעצם 490 הם היו בגלות. גם 420 שנה של בית שני זה היה גלות. כולם שלטו על עם ישראל. אם זה הפרסים, אם זה היוונים, ואם זה הרומאים, כולם שלטו על עם ישראל. לא היה חופש, הם היו כמו בגלות. אמנם לא הגלו אותם, אבל הם לא יכלו לתפקד, היו תמיד בשלטון זר. אז יש גם אומרים שזה גם גלות. זאת אומרת, היה להם בעצם 490 שנה גלות, לכפר על כל החטאים. ואז עכשיו הוא ממשיך. אז הבנו קודם כל את העניין הזה של 420 ו-70. תראו, זה היה צריך פה ללכת בין הטיפות להבין את הדבר הזה. אז עכשיו... או שנפרש 70 שנה לכפר על ה-490. לא מספיק. 10 שנים של שמיטה שלא עשו, זה יוצא 10 שנים. 70 פעמים, 70 שנה. 70, כן, לא, אמרתי 10 כפול 7 שנה. אתה לא יכול, זה, 70 שנה זה על 490 שנה. וגם ה-70 שנה. בדיוק, זה נכנס בתוך זה. או שאתה מפרש שהם היו בגלות 490 שנה. 20 ועוד 70, נכון. מה? מה המשמעות של זה שהוא אומר לו את זה? חכה, תכף הוא מסביר לו, תראה, הוא מסביר לו, הוא אומר לו, למה לא נגאלנו עכשיו? אז הוא מתחיל להסביר לו את הנבואה, מה יקרה. מי מסביר למי? המלאך גבריאל. המלאך גבריאל מסביר לדניאל. זאת אומרת שלפי מה שהבנו עכשיו... מה הגדולה של דניאל? זה שהמלאך גבריאל דיבר איתו. הוא לא מדבר עם כל אחד. זה הגדולה, הוא דיבר איתו ודניאל מעביר את זה אלינו. זאת אומרת שלפי הדברים של המלאך גבריאל שאמר לדניאל, והוא כתב את זה פה עכשיו, שמגלות בבל, כעבור 490 שנה, יבוא משיח. זה מה שכתוב. חזון לנהי למשוח קודש קודשים. אבל, ותדע, ותשכל, מן מוצא דבר, להשיב ולבנות ירושלים, עד משיח נגיד, תכף תראו, שבועים 7 עכשיו, ושבועים 62, תשוב ותבנתה רחוב וחרוץ, ובצוק העיתים. טוב, זה קצת מסובך. קצת מסובך, וגם כן המפרשים קצת אומרים ככה וככה, אבל אנחנו נגיד את התמצית של זה. אז הוא אומר ככה, תבין מתוך כך, כי מן המוצא דבר, תבין מתוך כך, שישובו לבנות את ירושלים עד משיח נגיד. מה זה משיח נגיד? משיח נגיד, הכוונה כאן לקורש, שיצא בהצהרה. נכון? קורש יצא בהצהרה, בואו תעלו לבנות את בית המקדש השני, בין חורבן הבית, אבל זה היה באמצע התקופה, נכון? בזמן, בתוך הגלות. תכף נראה כמה שנים. בתוך הגלות, ומה קרה בפועל? התחילו לבנות את בית המקדש, היו מריבות, היו הלשנות, יש אומרים שזה הלשנות של השומרונים, או ביניהם, הפסיקו את הבנייה,
ואחר כך חזרו אליה בתום ה-70 שנה. אבל הם התחילו לפני תום ה-70 שנה. ואז הוא אומר ככה, מי זה היה משיח נגיד? הכוונה לקורש שנתן הוראה לבנות בית המקדש השני בתוך ה-70 שנה. בתוך ה-70 שנה, ואז הם התחילו. זאת אומרת, מתי? שבועים 7. מה זה שבועים 7? 49 שנה. אחרי 49 שנה שהיו בגולה, התחילו לבנות את בית המקדש. שבועים 7. משיח נגיד שבועים 7. זאת אומרת, אחרי כן העבודה פסקה. זה 7 כפול 7, 49. 7 כפול 7 זה 49. ואז העבודה פסקה, ודרך אגב, זה שקורש הוא משיח, קוראים לו משיח, גם איפה למדנו את זה? בישעיהו. אתם זוכרים שהוא אמר, קורש משיחי? זה הקדוש ברוך הוא אומר, כן? כן, קורש משיחי, כן. הקדוש ברוך הוא מכנה את קורש משיחי. מה זאת אומרת משיחי? אני שולח אותו, שהוא ישלח אתכם לבנות את בית המקדש. אז זה הקורש הזה. עכשיו, עוד לא נגמר. אז אמרנו, כעבור 49 שנה תינתן הוראה לבנות את בית המקדש. מי ייתן את ההוראה? קורש. ואז, אחרי שהיו, כמו אמרנו, ויכוחים וכל זה, הפסיקו את העבודה וחזרו אחר כך. טוב, ואז הוא אומר ככה, שבועים 62. תשוב ונבנתה רחוב וחרוץ ובצוק העיתים. זה כבר מילה לא טובה, ובצוק העיתים. זאת אומרת, אחר כך, זאת אומרת, חזרו לבנות, אבל ברחוב חריץ, יש אומרים שזה, כשמסמנים את החומה, זה בעצם תיאור הכנת הבנייה של החומה. ואז, אבל מה קרה? יהיו מצוקות, ובצוק העיתים, יהיו מצוקות בימים האלה בירושלים, יהיו מצוקות, צוק העיתים. ואז מה הוא אומר? ואחרי השבועים 62 יקראת משיח, ואין לו, והעיר והקודש ישחית, עם נגיד הבא, תכף נראה מי זה, וקיצור בשטף, ועד קץ מלחמה נחרצת שוממות. והגביר ברית לרבים, 1.5 שבוע השבוע ישבית, זבח ומנחה על כנף שיקוצים, משומם ועד קלה ונחרצה תיתח על שומם. טוב, אני אסביר את העניין הזה. מה הוא בעצם אומר פה? הוא אומר שהמלך האחרון של תקופת הבית השני יקראת. מי זה יקראת? יקראת משיח. מי זה יקראת משיח? מי זה היה המלך האחרון בתקופת בית שני? אגריפס. אגריפס. זאת אומרת, רחוב אגריפס. הוא מגיע כבר לתקופה של הבית השני ואומר שבתקופה הזאת, במקום שיבוא המשיח הגדול, במקום שתהיה תקומה, המשיח, המלך ישראל, מלך יהודה שיהיה, יקראת, העיר והקודש יחרבו, ישחט, יהיה חורבן בית השני. ולמה? כי הם לא עשו את מה שהיה צריך לעשות, ולכן במקום משיח, במקום אחרית הימים, יש חורבן הבית השני, ומי ישחית אותו? עם נגיד הבא. מי זה עם נגיד הבא? טיטוס. זה הפרשנים אומרים. מי זה? רומי. רומי, המלך שהחריב את ירושלים בתקופת רומי, זה היה טיטוס. זאת אומרת, וקיצור בשטף, ועד קץ מלחמה נחרצת שוממות. מה זה שטף? שטף זה המלחמת גוג ומגוג. זאת אומרת, זה יקרה, המצב הזה יקרה עד השטף הגדול, המלחמת גוג ומגוג, ויהיה מלחמה נחרצת שוממות,
ואז הוא ממשיך להגיד עוד פסוקים, שכדי לפרש אותם, באמת זה מסובך לפרש אותם. והגביר ברית לרבים, שבוע אחד וחצי השבוע ישבית. טיטוס המלך היה תחמן. הוא בצד אחד כרת ברית עם ירושלים, אמר להם אל תדאגו, אל תדאגו, אבל מה שקרה, שבוע וחצי, זאת אומרת שמיטה וחצי, הוא סידר, אמר להם יהיה בסדר, אבל מיד אחר כך הוא החריב, ישבית זבח ומנחה, השבית את זבח ומנחה, כנף שיקוצים, הכניס שיקוצים לבית המקדש, משומם עד קלה, הרץ, החריב ועשה את ירושלים שממה. זאת אומרת, הנבואה הזאת היא באה להגיד שבסופו של דבר בית השני יחרב, ותראה מתי הוא מדבר. הוא מדבר כשהוא בגלות. עוד לפני הגאולה ולפני שעלו לבנות את בית המקדש השני. הנביא, המלאך גבריאל, גילה לו את כל הדברים האלה, אבל אנחנו נראה אחר כך שהוא אומר לו, אתה תשמור את זה בסוד. אל תגלה את זה. אל תגלה לעם ישראל, כי אתה תייאש אותם. זאת אומרת שאנחנו רואים פה שבסופו של דבר הוא מנבא שבית השני יחרב על ידי עם אכזר. אנחנו כבר ראינו את העם האכזר הזה, ראינו את ממלכת רומי עם שיני הברזל ועם רגליים שדורך ועם רגלי ברזל, ראינו את העם הזה. זה עם רומי, ומי היה הנציג שלו שעשה את זה? טיטוס. זה היה סוף פרק ט'. מספיק להיום? כן. זה מספיק, זה פרק. יפה מאוד, תודה רבה. כל הכבוד, וואלה, 10. אז יש לנו י', י"א, י"ב. צריכים גם לעשות מסיבה, לא? שבוע הבא זה חנוכה, שבוע הבא. אז מה אם זה חנוכה?